חתיכת מדבר כזו שלא תמצא במפה, וזה היא לא הייתה מוכנה. שנים שהיא שורדת, מוצאת לצל גם מתחת לעננים, ופתאום אפילו לא עננה. תשע יום כבר היובש, אמנם הכל במקום, רק אצבע אחת חסרה, שורפות לה העיניים, אבל הן לא אדומות, חוץ מהשתקפות לפעמים של שקיעה. אמנם אפשר להסתגל, לחיות בחום ולא בצל, אבל בתכלס היא חושבת, בשביל מה? צעדה של שעות שימום עייפות עד לפטה מורגנה, שהופיעה ופתאום נעלמה, ותיק אגב יש לה מים, אז מנווה מדבר היא משוועת בעצם רק לצמחייה. אמנם אפשר להסתגר, לחיות בחום ולא בצל, אבל בתכלס היא חושבת, בשביל מה? אז בינתיים אפשר לשמוח כי הכל עוד יסתדר, אבל בינתיים יקר ולא נוח וכמעט שלא עוזר, וכמו עונות גם הקיץ יחלוף ומהר, תמצא נווה מדבר עד לחורף בו תוכל להישאר. אמנם אפשר להסתגל, לחיות בחום ולא בצל, אבל בתכלס היא חושבת, בשביל מה לי? אמנם אפשר להסתגל, לחיות בחום ולא בצל, אבל בתכלס היא חושבת, בשביל מה?